גליקהולץ מעשן מריחואנה. בשלהי אדר, בואכה פברואר, תפסו ארבעה בלשים ממשטרת ישראל שלושה עציצי מריחואנה בממד של גליקהולץ. מעבדת הידרו נתפסה בנס ציונה, מסר דובר המשטרה לצהובונים שמיהרו לצלם את המעבדה בדירתו של גליקהולץ בקומה השנייה בשיכון עמידר משנות ה-50. החשוד נאזק בידיו וברגליו ונלקח לחקירה. למחרת הובא גליקהולץ בזינזנה לפני שופט שלום, והתובע המשטרתי ביקש לעצור אותו למשך 7 ימים עד להגשת כתב אישום על שימוש וסחר בסמים מסוכנים. גליקהולץ, שלא היה מיוצג על ידי עורך דין מפאת מצבו הכלכלי העגום, אמר לשופט שיש לו רישיון לקנאביס רפואי בגלל מחלת האפילפסיה שממנה הוא סובל, אבל זה לא עשה רושם על כבודו שהאריך את המעצר ב7 ימים בתנאי שיוגש כתב אישום. המשטרה, שזכתה לכיסוי עיתונאי צהבהב, מלווה בתמונות ענק של ארבעת הבלשים במעבדת ההידרו, גילתה יעילות רבה והצליחה בשיתוף פעולה נדיר עם הפרקליטות במשך שבוע לנסח כתב אישום של עמוד אחד, וגליקהולץ הובא לפני שופט אחר לשם הערכת מעצרו עד לתום ההליכים. הפעם היה נאשם מיוצג על ידי פרקליט מטעם הסנגוריה הציבורית, וזה מלמל בפני השופט כי גליקהולץ מודה בגידול העציצים המסוכנים, אבל הוא נאלץ לגדל מריחואנה משום שמשרד הבריאות אישר לו רק 20 גרם בחודש של קנאביס רפואי, ואלה אינם מספיקים למנוע את התקפי האפילפסיה. כבודו שאל מדוע הנאשם מגדל מריחואנה בעוד שניתן לו רישיון לקנאביס, אבל הפרקליט הציבורי לא ידע להסביר, והנאשם נעצר עד לתום ההליכים. למשמע החלטת בית המשפט, קיבל הנאשם התקף אפילפטי, ואשתו פרומה ביקשה מהשוטרים רשות לתת לבעלה צינגלה חוקית למהדרין. השוטרים המבוהלים הסכימו, וגליקהולץ הובל בבהילות מחוץ לבית המשפט, אישן מה שאישן והתאושש פלאים. המשפט התקיים לאחר שבועיים באולמו של שופט בכיר. הסנגור הציבורי הודה בגידול העציצים והנאשם הורשע. הפרקליטות ביקשה מאסר בפועל על מנת לבאר את נגע הסמים מהעם, והעבריין המורשע הסכים לבקשת הפרקליטות בתנאי שמשרד הבריאות יכפיל את המינון של הקנאביס הרפואי. הפרקליטה המופתעת מלמלה משהו שהתפרש כהסכמה. כבודו הבכיר התרשם מאישיותו החביבה של העבריין וגם מחוות הדעת הרפואיות שהוצגו לו, גזר על גליקהולץ שנה מאסר בפועל וציווה על שירות בתי הסוהר לספק לעבריין הסמים 2 סיגריות קנאביס רפואי מדי יום. עכשיו יושב גליקהולץ בכלא מעשיהו, בריא ושמח, ומעשן מריחואנה באדיבות מדינת ישראל.